מתכוננות לוועדה המחוזית, לדיון בוועדה המחוזית להתנגדויות לבנות על מתחם המכון לחקר הנגב מגדלי מגורים. נעשה עוד סרטונים כשאנחנו נרים את השלטים האלה. בשעה 12 יהיה הדיון בוועדה המחוזית, בתקווה שהם אכן יעבירו שוב את התכנון לעיריית באר שבע כדי שתכננו את כל המתחם הזה בצורה הרבה יותר הגיונית, עם שמירה על המכון לחקר הנגב שהתחיל את אוניברסיטת בן גוריון וגם נחשב למורשת רעיונית, תחילתו של הסטארט-אפ, של באר שבע סטארט-אפ.